ערב טוב וחג אורים שמח לכולם. אני מאחלת רפואה שלמה לכל מי שנמצא, ותודה להקדשת הנר הזה לזכרו של סגן אלעד גרנדיר, השם ייקום דמו, בני. כידוע לנו, חג החנוכה הוא לזכר ניצחונם של המכבים את היוונים, חנוכת בית המקדש ונס פך השמן. לחג הזה מספר שמות, חג האורים, חג הניסים וגם חג הגבורה, על גבורתם של המכבים. יהודה המכבי היה לוחם אמיץ ונחוש שלחם יחד עם אחיו ובני עמו על הגנת הארץ והעם מפני הכחדתם. הוא מצא את מותו בקרב מול היוונים, מעטים מול רבים, היינו אז וגם היום. אלעד בני היה מפקד בצהל שיצא להגנת המולדת ביודעו שאין לנו ארץ אחרת ועלינו להגן עליה בכל מחיר, גם במחיר החיים. וכך כל חיילינו היוצאים להגנת המולדת, זוהי גבורה, כולם בני המכבים, כל בנינו לוחמים אמיצים ונחושים, בעלי ערכים של אהבת העם והמולדת, נאמנות, מסירות וערבות הדדית. הם האור המנצח, הם האור שיהיה לנצח מנצח. אמנם כל אחד אור קטן וכולנו אור איתן. תודה לכם שהשתתפתם איתנו וכיבדתם אותנו בנוכחותכם, ולמי שאלה את זכרם של יקירינו לערב הזה. נא לשבח תיקון בית תפילתי ושם עכשיו אתם לאן